מי פה רואה סקס בעיר הגדולה וכאלה? אתם זוכרות מה זה סקס? בעיקר מה זה העיר הגדולה. טוב, את כבר בגיל מה שנקרא, את בקטע יותר של חלות מפתח. שלא נכנסת לתמנון, לא מבינה מה טוב לך. קומי. יהודית! תקשיבו, זו הבחורה היחידה שהולכת עם מכנס חצאי. הנה, היום היא באה עם שמלת שבועות. מהמם, מאמי. מהמם. כל הכבוד, היא קנתה את זה בפעמית סטור. מאמי, מושלם, חיים שלי מושלם. אני יודע מי אתה, ולשמחתי אתה לא אוהב אותי מספיק. אחרת זה היה בתשלום. היא מתה נורא שתראו את הלוק שלה, יש לה לוק מהמם. זה צבעים כזה של שלשול מקורמל, זה נורא יפה. זה עדיין כותב את מה שאני אומר? כן. איזה יופי. לא, אני מתה. יחתי. מי כותב לי את זה? אני חייב לפגוש את האיש הזה. הוא כאן? איזה חמודת. קומי. סתם. בוא נראה את הלוק שלך. הכל טוב. זה שוטף 60, לא סתם. יאללה, נראה לי טוב בלי המצגת. אני פשוט אעשה ככה דחקות על כל אחת. הכי פשוט.